יש לך להגיד לגבי הנאום? טוב, חבר'ה, תודה רבה. אחר כך, אוקיי? תודה. אבא, הכל בסדר? כן, מוזר. מה? אחד הצלמים, הייתי בטוח שראיתי אותו איפשהו. אבל אני לא זוכר איפה. טוב, זה בטח אחד מאלה שהתנחלו לנו בחצר לפני שנה. סליחה. זה נראה לך כמו יורם רותם? כנס למאגר הממשלתי המשולב. עכשיו! הבוס שלי מגיע, אסור לי לעשות. תעשה הצלבה לפני שהוא מגיע, אני לא צוחק איתך. שנים של אבולוציה, ושאין חיים אחרי המוות. אבל אני רוצה להגיד לך שמשהו כן נשאר. והמשהו הזה... למה אתה עושה צרות במקום להיות עם הילדים שלך? גם אתה סתום כמוהו, אתה לא קולט שיש לכם פה טרוריסט? רוצה להזמין לעמוד לצידי את שני הילדים שלה, את אלפי. הילדים שלי על הבמה, אתה חייב לתת לי ללכת. לפני שהפכה לנעמי רשף. אוקיי, די!